שמח שמגיע פסח. כתבה ריקי זקן. אני שמח שמגיע חג הפסח. הכל פורח, הכל זורח. כל החרקים לשחק יוצאים. חלקם בין הסלעים, חלקם מעופפים. אני בונה להם בית עם מתקני שעשירים, ושם בצד מים למקרה שיהיו צמאים. אני שמח שמגיע חג הפסח, חג אביב. אני שמח שמגיע חג הפסח, הכל פורח, הכל זורח.